לפני שיוסי יענה והתייחס, כמה הערות קצרות, קצרות יחסית, אבל כמה הערות קצרות על מה שאמר יוסי. וביקורתיות. כי אחד הלקחים שצריך להפיק מהדור שלך, שלא הייתם ביקורתי. וברגע שהתרבות היא לא ביקורתית, אז אוכלים אותה. והתרבות צריכה להיות ביקורתית, יוסי, כבר מקורס המקים וכבר מבד אחד. ואלה שמקבלים את התרבות הביקורתית בבד אחד ולא עומדים דום ומלקקים כדי לקבל, אני יודע, חניך מצטיין, הם אחר כך בפום ישאלו שאלות ולא ייבענו מהרמטכ"ל. אבל בואו נתחיל אחד אחד. יוסי אמר שהיה ניצחון גדול. ואני שמעתי את זה כמה פעמים גם באפעל, יש, היו מדי פעם אולי, יש עוד כנסים של, יש בני מיקלסון אחד שמכנס כל מיני קצינים בכירים וכולם ככה מלקקים אחד לשני כמה הצלחנו. וכשמגיעים למלחמת יום הכיפורים, כל פעם אומרים ניצחון כזה עוד לא היה. אני חושב שזאת התבוסה. אז בואו אני אגיד לכם כמה מילים. נשאלת השאלה איך אתה מגדיר ניצחון. וכמובן, אחד הדברים לניצחון זה נגד מי אתה נלחם. עכשיו, אני למשל, אורי מילשטיין, יכול לנצח מיליון איש בני שנה. זאת אומרת, זה יהיה ניצחון, אבל זה גדול, אומנם מיליון, אני יכול להגיד מיליון ניצחתי. זאת אומרת, השאלה היא נגד מי נלחמת. וכמו שיש כאלה שאמרו, השמיים אותה שמיים וערבים אותו ערבים. זאת אומרת, במידה רבה, הניצחון שלנו לא היה בגלל שתפקדנו כהלכה, מה שלמשל הניצחון הרוסי במלחמת העולם השנייה היה כי הם תפקדו כהלכה בשלב מסוים. ואותו דבר אתם יכולים להגיד על אל עלמיין, שהתחילו לתפקד כהלכה. הניצחון שלנו היה משום שאנחנו נלחמנו בעצם נגד אותו צבא שהוא קרא לו מה שקרא לו במלחמת העצמאות, וקרא לו מה שקרא לו במלחמת במבצע קדש, וקרא לו מה שקרא לו בששת הימים, והצבא הזה, הצבא כצבא, לא השתנה הרבה. מה השתנה? השתנה שבאו הרוסים, ויחד עם מצרים, יש גם כמה מצרים אינטליגנטים, לא הרבה, אבל גם אצלנו לא הרבה, כי בכלל באוכלוסייה, בעקומת גאוס, האינטליגנטים הם מעטים. כשאני אומר אינטליגנטים מעטים, זה לא להרוויח כסף, אלא אינטליגנטים להפיק לקחים ממלחמות. בכלל, להפיק לקחים ממלחמות בהיסטוריה, מי שקרא את ברברה טוכמן ואחרים, זה דבר מסובך מאוד להפיק לקחים. נגיד אם ניקח את מלחמת העולם הראשונה, מי הפיק לקחים מלחמת העולם הראשונה? פולר, דה גול, ואותם קרא גודריאן, וזה הכל. זה הכל. גודריאן הפיק לקחים, כל האחרים לא הפיקו שום לקח. הפיקו שניים, את פולר הדיחו, לא הדיחו, לא התחשבו בו באנגליה, בדגול לא התחשבו בצרפת, ואכלו אותה גם פה וגם פה, ופתאום בא גודריאן ועשה את הבליצקריג עם עוד כמה אנשים, אבל הלב, נקרא לזה המוח, היה גודריאן. זה הוא זה שהפיק לקחים. ואצלנו, חברים, אפשר להגיד, טוב, היו הפקות לקחים אחרי יום הכיפורים, רק חיל האוויר הפיק, כל האחרים לא הפיקו. איך אני יודע שכל האחרים לא הפיקו? אני רואה מה קרה בלבנון הראשונה. ויצא לי באמת פעם ביחד עם רפול להיות באיזה דיון על הפקת לקחים לפני כל הסגל, לא החניכים, הסגל של חיל האוויר בבסיס חצרים, והטענה שלי הייתה שלא הפיקו לקחים. אז כמובן רפול מיד, רפול אחד שלא אוהב לשמוע ביקורת, אבל טוב, לא אוהב לשמוע ביקורת, אז הוא אכל אותה, כי אמרו לו גם צריך להיזהר מגלים, אבל לא ניזהר מגלים, אז הוא אכל אותה. בכל אופן, קח את מלחמת לבנון הראשונה, ותראה שהשגיאות, חוץ מחיל אוויר, השגיאות של מלחמת יום הכיפורים, בלבנון עוד יותר גדול. אבל השגיאה העיקרית היא כמובן, תראו, יש פה אלוף, אז אני אומר, לי לא קשה לדבר בכלל, אבל השגיאה העיקרית שלנו היא שגיאה, נקרא לזה, מקרו-אסטרטגית. והשגיאה המקרו-אסטרטגית היא שאין הכשרה בשרשרת הפיקוד, ככל שעולים יותר למעלה, ככה שרשרת הפיקוד מקבלת פחות הכשרה. כי
כיוון שהיא מקבלת פחות הכשרה, כי הרי הם יודעים ויש להם ניסיון, ובכלל התזה הבסיסית של, נקרא לזה, התרבות הבסיסית של צה"ל, שהניסיון הוא זה שמכשיר את המפקד. מה לעשות שיש ניסיון של 2,000 שנה, והניסיון המצומצם של X, Y או Z, נגיד הזכרת את בר לב, ניקח את בר לב לדוגמה, כמה ניסיון יש לבר לב? מאיזה, אני יודע, איזה קרבון במלחמת העצמאות. קרב עם מרגמה. כן, כן, בדיוק, אז זה התוצאה. זאת אומרת, חברים, הבעיה היא הכשרת הפיקוד. ופה אני מגיע למלחמת יום הכיפרים לפיקוד. מה אומר יוסי? רגע, קודם כל הניצחון. עכשיו אני בא ואומר שהדבר העיקרי שאתה בודק במלחמה זה לא התוצאות, אלא אופן התפקוד. למה? כי לגבי התוצאות יכולים להיות ויכוח. אבל התפקוד הוא דבר הרבה יותר, נקרא לזה, אובייקטיבי, ודבר חשוב שלעבור המלחמות הבאות, מה שיקבע יותר זה לא התוצאות, אלא אופן התפקוד. עכשיו חברים, פרצה המלחמה. בואו נתחיל קודם כל עם מי שיוסי שיבח אותו מאוד, דדו. לפי דעתי, אם היה דבר איום ונורא במלחמת יום הכיפורים, ובכלל בצהל, זה אותו דדו. נכון שהוא היה צוק סלע, אבל אז כך סלע, תעשה אותו רמטכ"ל. זאת אומרת, דדו בא וחייך ודיבר והיה בטוח. יוסי, בחייך, זה מה שהייתם צריכים? שיהיה איזה אדם שיגיד לכם, יהיה טוב, יהיה טוב, יהיה טוב, צריך תפקד כהלכה. והחשוב הוא, שתפקדתם כהלכה בסדר, זה נכון, אבל גם הוא צריך תפקד כהלכה. עכשיו בוא ניקח את דדו. באים ואומרים לדדו שהולכת להיות מלחמה בשעה 6. אני זוכר כתוראי וכקורס מקים וכהיסטוריון צבאי של צנחנים, ביותי בצנחנים בשנות ה-50, שאם בעוד יומיים יהיה מסדר עם המחת, יומיים כבר קודם אנחנו עובדים ומנקים והכל. מה זה מסדר מחת לעומת מלחמה? יש לנו בעוד בשש מלחמה, ועדיין בכלל כל צהל מחכה עד שעה 4 שהוא מתחיל להתכונן למלחמה. הוא לא חיכה עד 4, כי המלחמה התחילה ב-2, אבל אמרו בסיני, רק ב-4 נתחיל להתקדם. איזה מין פיקוד זה, איזה הבנה זאת, לפחות בקורס מקים היית צריך להבין שצריך להתכונן קודם, חצי, יש מלחמה, מה אתה מחכה עד שעה 4, בייחוד שאתה צריך מיד. יותר מזה, לגבי דדו, מה מספרים? שדדו רצה לגייס מילואים את כל צהל, ודיין אמר לו רק שתי אוגדות. חבר'ה, דיין צדק. למה דיין צדק? כי לצהל לא הייתה יכולת לנייד יותר משתי אוגדות. זאת אומרת, אם היית מגייס את כל צהל, זה היה פחות טוב, כי היה ברדק נוראי. גייסו מה שגייסו, את האוגדה שלכם העבירו לצפון, אוגדה נגיד של אריק ושל ברן העבירו לדרום, ובנקוים הגיעו רק אחרי יומיים. אז מה זה? כל הסיפור, ואם את כל צהל היו מגייסים, זה היה משנה משהו. לעומת זאת, אם התקבלה הידיעה בשעה 5, שהולכת להיות מלחמה, ישר על המקום! גייס מילואים, גייס שתי אוגדות, ואז היו מגיעים לרמת הגולן הרבה יותר מוקדם, היו מגיעים לסיני אולי קצת יותר מוקדם, אבל קודם כל מתווכחים, כל צהל או כל זה, אבל טוב, זה הדבר הפחות חמור, הדבר הכי חמור לגבי דדו, שיושב לו הסלע הזה, יושב לו במטכ"ל, וקורא לחקה שיבוא וידבר איתו, וקורא לגורדי שיבוא לדבר איתו. מה התוצאה? שכשפרצה המלחמה בצפון, בכלל חק היה בתל אביב, או בין תל אביב לבין הצפון, ומי פיקד בכלל בשלב הראשון? בכלל, אני יודע, קצין אג"ם, אורי שמחוני. בסדר, אוקיי, אבל לכאורה, אם חק מתאים להיות אלוף פיקוד, אז הוא צריך להיות במקום, והולכת להיות מלחמה, מה הוא נוסע על תל אביב? גם זה לא דבר כל כך נורא. מה נורא? על מה דיבר איתם דדו. עכשיו בואו נעזוב את חקה. ניקח, יותר מעניין אותי, גורדיש. גורדיש נקרא פעמיים. ועל מה הוא דיבר? אוקיי. עכשיו תשמעו, יש כמה בלופים בעניין. נכון שהיו בסיני שלוש חטיבות. אבל חטיבה אחת, חטיבת בית ספר, איך היא נקראת המספר שלה? 460. 460, זה השריונאים זוכרים.
460 כשפרצה המלחמה, חטיבת בית ספר, פרצה המלחמה, עדיין לא גמרה להתחמש ולהתכונן והכל. זאת אומרת, קודם כל חטיבה 460 זה עדיין לא, בפרוץ המלחמה זה עדיין אי אפשר לקרוא לה חטיבה בסיני. זה דבר ראשון. דבר שני, נחזור אחורה. מה אתה מעלה את חטיבה 7 לצפון? אתה צריך בצפון עוד חטיבה. יש לה חטיבה לגיוס מהיר בפיקוד, מה שמו? שריג. בפיקוד שריג, היא בכלל הייתה מגויסת, והם רצו להמשיך, אמרו תתפרקו. לעומת זאת, לקחו את חטיבה 7, שהייתה צריכה להיות בדרום, והייתה צריכה להוביל את גשר הגלילים, וגשר הגלילים זה בעצם הג'וקר של המלחמה. כל החשיבה של צה"ל המוטעת, אבל אני עכשיו מדבר לתפקוד, טעיתם, אבל לפחות תתפקדו כמו שתכננתם. מתכננים את גשר הגלילים, מאמנים יחידות בחטיבה הזאת לגרור את גשר הגלילים. בסוף מי מעלה את חטיבה 7 ואת גדוד 82, שזה גדוד מושכי גשר הגלילים? מי מעלה אותם? דדו מעלה אותם, ועל יד דדו יושב טליק. ומי פיתח את גשר הגלילים? טליק, וטליק יודע את הבעיות, אז מה טליק שתק? מה, רגע, מי יש לו מה להגיד כאילו? עכשיו אספר לכם סוד. טליק ודדו בפרוץ המלחמה היו צ'ילבות. היו צ'ילבות, כמו תינוקות, הם לא דיברו אחד עם השני. למה לא דיברו? זה נעלב, זה לא נעלב. בדיוק מה שקורה היום בין גנץ לבין נתניהו. גם כן, עוד יותר גרוע מגנץ ונתניהו. אלה בכל זאת מדברים קצת, אבל כועסים. אבל מדברים שטויות. אלה, בסדר, שטויות או לא שטויות, אתה יודע מה? 99% מבני אדם מדברים שטויות. קודם כל, למה? למה מדברים שטויות? אני אגיד לך למה מדברים שטויות. כי אנשים מדברים על דברים שהם לא יודעים, ודברים שהם לא למדו, ודברים שהם לא חקרו. ולהגיד לך מה? בר לב, ובר לב, תשמע, יש אחד מצחיק, שמו מאיר פעיל, בינתיים מנוחתו עדן או לא עדן. מאיר פעיל טען שגדול מפקדי השדה בתולדות עם ישראל, לא עם ישראל, מדינת ישראל, נעזוב את עם ישראל, היה חיים בר לב. אתה שומע אותו? זה עם ה... מה, 82 הוא אמר? 81. 81? זה עם ה-81 הוא גדול מפקדי השדה. זאת אומרת, ומי זה מאיר פעיל? הוא מפקד בד אחד. הוא לא רק מפקד בד אחד, הוא גם מדריך חשיבה צבאית בפום אחד לביטחון לאומי. זאת אומרת, ככה אנחנו, אם אפשר לומר... איך ל-48 מי הוא? ב-48 כבר נתתי שתי הרצאות בזום על הנושא הזה של דיר יסין ומאיר פעיל, פילבסקי. זאת אומרת, יש פה איזה משהו שמשקספיר אולי אתם יכולים ללמוד, משהו רקוב בממלכת דנמרק. אבל חברים, דדו בא גורדיש לדדו והם מדברים. על מה הם מדברים? וזה דבר מדהים. הולכים לתקוף אותנו, המודיעין, פחות או יותר אנחנו ידענו שיש שם כמה אוגדות וגייסות וכיוצא, זה לא הפתיע אותנו המספרים. על מה הם מדברים? יש שובך יונים, ושובך יונים זה שתיים קדימה, אחת אחורה, יש לנו בסך הכל שתי חטיבות, כי אחת כאמור עוד לא הספיקה להתחמש. על מה הם מדברים? וזה דבר פחות ידוע, בוודאי חלק מכם לא שמעתם, אז הגיע הזמן שתשמעו, אם אתה לא שמעת אז גם כי תשמעו. על מה הם מדברים? לא על הבלימה, אלא על ההתקפה. כבר מדברים על זה ש-14 שהושמדה, מתי הושמדה? אחרי 3 שעות. נו, היית מצפה שדדו יבין שיש אפשרות שהחטיבה הזאת הושמד. אם הוא את זה לא מבין, מה פתאום הוא רמטכ"ל? אז ככה. 14 היא זאת שתבלום יחידה, ודן שומרון, זאת אומרת 401, היא בכלל לא תגיע לתעלה, אלא היא אולי תהיה אחורנית, נגיד בקו יותר אחורי, ואם אנחנו כמובן נצליח מאוד, היא כבר תצלח את התעלה. זאת אומרת, יש אנשים שאומרים, איזה צבא מטומטם יש לנו. בשמיני לחודש הם חשבו שהם יצלחו. איזה שמיני לחודש? בשישי לחודש כבר דדו דיבר עם גורדי שכבר היום תצלחו. ובאמת, מי שיודע את המהלכים, נקרא לזה מיקרוטקטים, אז עד שלב מסוים, באמת חטיבה 401, ככה... עוד לא התקדמה מהר,
אלא חיכו, אולי בכל זאת הם יצלחו. חברים, אוקיי, היה מה שהיה בהתחלה. נעזוב את השאלה של הקונספירציה, שלי ברור שהייתה קונספירציה. אבל הייתה קונספירציה שיהיה ניצחון קטן למצרים. לא שיהיה ניצחון גדול, לא החליטו שיהיה להם ניצחון כזה. זאת אומרת, זה שהייתה קונספירציה לא משחרר את צהל מהטעויות שהוא עשה. אז אני אומר, אני מוותר, לצורך הדיון מוותר, זה לא שמי יודע, תלוי בי במשהו. אני מוותר לצהל היום, אפילו לשמיני לחודש. אבל חבר'ה, בואו ניקח את קרב החווה הסינית של הצנחנים. לא יאומן, אני לא אחזור על הפרטים, כי פה על זה דיברנו בלי סוף. אבל אז, קחו את היום האחרון של המלחמה, אני מתכוון אחרי שהפרנו את הפסקת האש. קחו את היום האחרון של המלחמה. קרב החרמון של גולני. אין דבר אחד טוב שאפשר לומר על קרב החרמון מעל רמת מפ"י. כל המעורבים בקרב החרמון של גולני מעל מפ"י זה אלופי נפש. ואחד מהם אפילו נעשה, מח"ט נעשה אחר כך סגן הרמטכ"ל. עוד מזל שלא היה רמטכ"ל. אין, זה מין דבר שלא יאומן בכלל. כיוון שנושא קרב החרמון נידון פה, אז חלק מכם זוכרים מה נאמר. קחו את הקרב בסואץ. הקרב בסואץ, אתה בכלל לא מבין את העניין, אתה לא מבין מה עשו שם. כאילו רצו להרוג עוד כמה אנשים. עכשיו, פה יש דאדו. דאדו הוא כבר יש לו זמן, הוא כבר מחליט, הוא יודע, הוא בא, הוא הלך וכיוצא באלה. במילים אחרות, אני הולך להגיד לכם, יצא ככה שאני ראיינתי את דאדו לפי דעתי היחיד אחרי מלחמת יום הכיפורים. לא, פחדו אולי, לא נעים. אני ישבתי עם דאדו, הכל מוקלט, וכשחנוך ברטוב או משמו כתב את שני הספרים דאדו, אז לא היה להם חומר של דאדו. אז באו אליי וביקשו שאני אתן את הרעיון איתו. ישבתי עם דאדו. בסדר. זה, את החוויות האישיות פעם אחרת. זה היה ב-78? 70, 74, אני יודע. או 70, סוף 73, אני עכשיו זוכר בדיוק, פעמיים נפגשנו אצלו בבית, ההתרשמות העיקרית שהייתה לי שיש לו בת יפה. כשבאתי, פתחה לי ביתו. זה כנראה שאתה לא רואה טוב. אולי היא כבר התבגרה מאז, אבל אני זוכר משהו יפה שם היה. בכל מקרה, לגבי דאדו, אין דבר אחד טוב. אבל האיש לא נשבר, לא נשבר, אני לא יודע, אני גם לא בטוח שהוא לא נשבר, כי אם אתה מנתח את זה, דאדו בסך הכל רצה לעשות הפסקת אש ב-12 לחודש. והפסקת אש משמעותה בעצם במונחים של אז, קנייה, הפסקת אש באתר, זה תבוסה טוטלית. אז יכול להיות שהוא חייך, יכול להיות שהוא לא רעד, אבל אם הוא רצה לעשות הפסקת אש ב-12 לחודש, זה נקרא שבירה גדולה. Okay. בסופו של דבר אתה מנתח את הנתונים, לא את ההתרשמות של הפגישות. בכל אופן, זה דבר אחד. או שניים. אבל למה יש משהו שקרה? שכחת את חטיבה 600 מול... שכחתי הרבה דברים, אבל... יש דבר אחד שאני לא מצליח לפתוח, רשמתי איך לשאול שאלות ואני בעצמי... עד עכשיו זה לא היה שאלות? לא, לשאול שאלות, להעיר הערות, לנתח, תשמע, אנחנו סדנה, אנחנו לא... או הנה, מה פתחתי. חברים, הפקת לקחים. מפרקים פה תתן. הסדנה הזאת היא נקראת סדנת אלפרדו לאזרוח תחקירי קרבות, הפקת לקחים. זה השם הפורמלי שלה. עכשיו אני רוצה להגיד כמה מילים על נושא הלקחים. באמת, ריצ'רד, באמת, לא, אז מבחינת הקורונה אתה לא תשב על ידו, בוא שב באיזה מקום, אל תשב על יד. אתה מדבר על זה שצריך לקרוא ספרים, אבל אתה לא קורא עיתונים, כי בעיתונים כתוב שאסור לשבת קרוב, אז מה אתה פתאום נדבק אליו? לא כל יום יש הזדמנות לשאול סגן אלוף בתיק אל תענה לי את התשובה הזאת. שאלות טכנוטקטיות. כל שתשובה שתענה היא רק תראה שאתה לא מבין את העניין. בכל מקרה, אני רוצה משהו לומר על הפקת לקחים, אבל לא כללי, כי אני תמיד דיברתי כללי, על מה שאמר יוסי. הכל יוסי. מה אומר יוסי? אנחנו הפקנו את הלקחים, חיל האוויר
הטנקים. המצרים, הסורים, הייתי אומר, הרוסים, שהם אלה שבעצם הפיקו, עשו את החשיבה אצלם, הם גם כן הבינו את העניין ונתנו לזה את הפתרון שנתנו. לפי דעתי, אנחנו, אתה מוכיח לי, זאת אומרת, שהפרת לקחים הייתה, נגיד, מה שאתה אמרת, זה, אני לא אומר שלא קראו לזה הפקת לקחים, אבל זה היה סיפורי מעשיות. למה? כי הפקת לקחים משמעותה שאתה קודם כל חופר לעומק, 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 ואתה רוצה להגיע לפרטי הפרטים, למיקרו של המקרו של המיקרו של חיל האוויר והשריון. אתה רוצה לדעת בדיוק מה היה. ואחרי שאתה יודע בדיוק מה היה, אז אתה מנסה קודם כל לראות מה הליקויים כדי לתקן אותם, בית מה הצלחות הגדולות כדי לחזור עליהם במלחמה הבאה, ותמיד יש תוספות. לבוא ולהגיד, כבר מישהו פה אמר לפניי, נדמה לי אתה אמרת, השריון ניצח, איך הוא ניצח? הוא ניצח אויב בורח, זה כמו גדעון השופט, רץ אחרי המדיינים, ברחו, אז גם זה, המצרים ברחו ואנחנו רדפנו אחריהם. אבל, חברים, הבעיה העיקרית במלחמת ששת הימים היא חיל האוויר. בחיל האוויר הייתה לו תוכנית שהאנשים הממונים בחיל האוויר על ביקורת תוכניות טענו שהתוכנית הזאת לא ריאלית, לא תתגשם, רוב הסיכויים שתיכשל וכיוצא באלה. קודם כל, זאת אומרת, הייתה להם תוכנית שנחשבה בחיל האוויר לתוכנית גרועה שאין לה סיכוי להתקיים. קודם כל צריך לדעת את זה. כמובן, בשביל זה, כמו שאמרת, או אתה אמרת, ריצ'ר, צריך לקרוא. צריך תמיד לקרוא עוד דברים, לחקור, לראות איך היה, מה היה, איך התפתח, מה יודעים בצהל, הייתה להם תוכנית מוקד ותוכנית מוקד מקדע. בסדר, רגע, איך, מה, מי, למה? אוקיי. עכשיו, מה שקרה הוא, חברים, ואני, חלק מכם יודעים את זה בעל פה, אבל אני בכל זאת חוזר את זה ליוסי, ותמיד יש מישהו חדש שמגיע, גם ישמע. מה שקרה הוא ששבועיים שלושה לפני המלחמה הספיקו לפתח את הרקפת, והרקפת רואה את מה שהם רואים ברדאר, ומה שאנחנו עשינו ורואה מה שהם לא רואים ברדאר, ושינו את תוכנית מוקד שבועיים שלושה לפני זה בצורה כזאת שהם יגיעו ליעדים בלי שיראו אותם, בלי שיבחינו בהם, כי הרעיון הכללי היה שאם חמש דקות, שימו לב טוב, אם חמש דקות לפני שיגיעו ליעדים יצפו בהם, כישלון טוטלי. לא, חמש דקות זה עוד סובל, אבל רבע שעה לא, משהו כזה. לא, אני בסדר, אוקיי, רבע שעה. זמן להזניק. חבר'ה, אבל הטיסה היא בכל זאת איזה שעה או משהו, שעה וחצי. כן, אבל חמש דקות זה... כמה שאני שמעתי חמש דקות, אבל לא חשוב, בין חמש דקות לרבע שעה בעניין הזה זה לא קריטי. התברר שהם הצליחו להגיע, וזה כמעט אפשר להגיד פלא, הם הצליחו להגיע בלי שהם גילו אותם, וזה היה, אם אפשר לומר, לפחות יש פה, אני יודע, בין דתי לאומי לבין חרד, אני לא יודע מה אתה לפי הלבוש, אבל זה אצבע אלוהים. זה שהצלחנו שבועיים שלושה לפני המלחמה, בכל אופן זמן קצר לפני המלחמה, לפתח את הרקפת, ועכשיו בין היתר, לפחות אחרי המלחמה, היו כאלה שהבינו שמי שהכריע את המלחמה הייתה הרקפת. לא אחרי המלחמה, תוך כדי המלחמה. איך אני יודע את זה? כי שלושה ימים אחרי המלחמה, מפתח הרקפת יוסקה נאור, נקרא לירושלים וקיבל את פרס ביטחון ישראל. הנה הוכחה, היו כאלה שהבינו את זה, אבל ההבנה הזאת לא ירדה למטה. למה היא לא ירדה למטה? חבר'ה, כי יש אינטרס לראשי הצבא הזרועות, לראשי חיל האוויר, להראות שאנחנו, אנחנו, אנחנו, והטייסים והמחשבה, ולראשי השריון, שאנחנו אלה שהכרענו וכיוצא באלה. אם היו בודקים את העניין, והיו רואים בדיוק איך שזה קרה, עכשיו תראו את הדבר הזה. כיוון שהשתחצנו, מה קרה? קרה שהחליפו את מפקד חיל האוויר
חצי שנה או כמה חודשים לפני המלחמה, את מוטי הוד. מה התברר? התברר שמוטי הוד נחשב בחיל האוויר, עד שהוא מונה לחיל האוויר למטומטם גמור, ולא רצו למנות אותו. אז עזר ויצמן אמר, אם לא ממנים אותו, אז אני לא מתחלף. קודם כל, ממתי אתה מחליט אם אתה מתחלף או לא, יש רמטכ"ל, יש שר ביטחון, גם זה מראה לכם איך העסק התנהל. בסופו של דבר החליטו את המטומטם למנות למפקד חיל האוויר. אבל מה הבעיה? כשאומרים על אדם ההפך ממטומטם שהוא מטומטם, זה מלמד על המערכת. התברר שמוטי הוד בתור מפקד קרבי אווירי, הוא, אני לא רוצה להגיד גאון, אבל הוא יוצא מן הכלל. קודם כל, כבר זה מראה לכם שאלה שניהלו את העניינים לא אלה מושג בכלל, והם לא, הם פשוט החליטו, החליטו שמוטי הוד, בגלל שהוא קיבוצניק ובטח לא היה לו בגרות, והוא לא קרא ספרים, אז הוא לא מבין. זאת אומרת, מוטי הוד היה מפקד קרבי אווירי יוצא מן הכלל. מה קרה לפני יום הכיפורים? מינו מישהו שגמר תואר ראשון במישהו, זה בני פלד, גמר תואר ראשון בטכניון. יש כאלה שגומרים תואר ראשון, נדמה להם שאיינשטיין הוא אפס לעומתם. בא בני פלד, שהוא באמת שחצן נוראי היה, היה די אינטליגנטי, אני לא אומר שהוא לא היה אינטליגנטי, אבל זה לא צריך להגזים בעניין הזה. היה בעיקר שחצן. בא לשם, לחיל האוויר, ועשה שתי החלטות קריטיות שהם גרמו לחיל האוויר לתפקד כמו שהוא תפקד. דבר ראשון, הוא החליט לפני המלחמה שחיל האוויר מאורגן לא טוב, הוא יתחיל לארגן אותו אחרת. והוא פרק חלק גדול מהדברים והתקשורות והעניינים והדברים, והחליט ושלח אנשים לאמריקה ללמוד איך לעשות את זה, והתחילו לבנות את חיל האוויר מחדש. זאת אומרת, כשמלחמת יום הכיפורים פרצה, חיל האוויר היה בתהליך של בנייה מחדש. זה עדיין לא אומר שטייסים לא יודעים לטוס ולא יודעים ויכולים להגיע ולפי. אני צריך לזוז תכף. בסדר, חבר. טוב, תענה לכולם. לא, אני לא יכול להישאר פה 4 שעות. תענה לכולם. מה הדבר השני? תן פעם אחרת. תשמעו, האמת היא שאני יכול לוותר על התשובות. כן. אין לי בעיה. אתה יכול להוריד את המסכה. תודה. כשהייתי ילד בקיבוץ נגבה, שהגעתי לארץ פליט מאירופה, שם אותי בקבוצה של בני משק. כיתה ב' היינו. ואז הנהוג בנגבה שבכיתה ד' מחנכים אותנו שאין אוכל חינם, צריך לעבוד. אז סדר היום שלנו היה מ-8 עד 12 לומדים, מ-12 עד 1 ארוחת צהריים, ומ-1 עד 3 הולכים לעבוד, ילדים, כיתה ד'. או בגן הירק, ברפת, בדיר, אני חושב שזה חינוך טוב דרך אגב. לימדו אותנו שלא, שאין אוכל חינם. זה הכל אמיתי. עכשיו זה הפנטזיה שלי, החלק השני לסיפור. את הכיתה שלי חלקו לשתי קבוצות. אחד של החכמים, אינטליגנטים, ואת הקבוצה השנייה של האידיוטים המטומטמים, כדי שאורי לא צריך להעליב אותי, אני שייך למטומטמים. לא צריך להעליב אותי. עכשיו, כל קבוצה כזאת קיבלה פרדס. באנו לפרדסים לעבודה, האינטליגנטים, החכמים, זה, דיברו אל העצים, וואלה, כל מילה, מילה. העצים מבינו. ואנחנו מסתכלים, אמרנו, תמיד, וואלה, מאיפה החוכמה הזאת? איך הם, מאיפה הם יודעים לדבר ככה? לנו אידיוטים, אמרו, לא לדבר, שקט. קחו טוריות, תעשו גומות, תגזמו, תשקו, אין לי הסבר מדעי לעניין, חברים. אורי אמר שהתוצאות לא חשובות, הדרך. לא היה לי הסבר מדעי לתוצאות. אצלנו האידיוטים, תפוחים אדומים כאלה יצאו. אצל החכמים, שדיברו בזה, לא יצא עלי יבש. עלי יבש לא יצא. אז אל תספרו לי שהתוצאות לא חשובות. התוצאות מאוד חשובות. ואוי ואבוי אם התוצאות של מלחמת יום הכיפורים לא חשובות היו, כי לא היינו יושבים פה ולא מדברים. מה זה התוצאות החשובות? וגם הדרך חשובה, בלי ספק. ואם אתם מחברים בין דרך לתוצאות, זה הדבר הנכון. ואם אין דרך טובה, גם התוצאות לא טובות. ואם התוצאות לא טובות, זה סימן שגם הדרך לא טובה. אין דבר והיפוכו. והאמת היא, ששמעתי את ההערות, וזה בסדר, אני מאוד בעד לשיח פתוח. אני כאלוף ניקוד, פעם בחודש, כל הקצינים בדרגת סרן, בלי מפקדים שלהם, רק הסרנים,
וזה הרבה. פעם בחודש קבוע הייתי מדבר איתם, אני אלוף הפיקוד, אני חבר, דברו על מה שאתם רוצים. ביקורת על זה, על האימונים, על, על, על מה שאתם רוצים. ובכוונה, רק איתם, לא מפקדים, שלא ירגישו מעצורים ואי נעימות. ופעם בחודש עשיתי זה גם קבוצה של סגני אלופים, ופעם בחודש גם עם קבוצה של אלופי משנה. ויום אחד קם לי איזה סרן, אמר לי, אלוף, בשביל מה כל הפגישות האלה? בלב אחי, אתה לא מקשיב לנו. אמרת, מה זאת אומרת? אני אוסף אתכם, אני מגיש לזה זמן. אומר לבחור הסרן הנחמד הזה, הוא אומר, לפני חודשיים אני הצעתי משהו ולא קיבלת דעתי. בוא נעשה סדר. יש הבדל בין הנכונות לשמוע אנשים לבין זה שאתה מקבל את דעתו. אני אחראי, שמעתי את דעתך, אני בסוף צריך להחליט. מה זה לא שומע אותך? הוא אומר, וואלה, נכון. אז חלק מהדברים, תשמעו, אני מותר לחשוב אחרת. יש פה 10 אנשים בחדר, ראיתי שפה גבוהים יותר, יש נמוכים גמדים כמוני, יש פה חבר'ה מלא שערות, קרחים כמוני, לא מפריע לאף אחד. וואלה, אתה חושב אחרת אחד מהשני? מלחמת עולם. אני קובע, לא חושב. דדו היה אחד המפקדים היחידים. ותגידו עליו מה שאתם רוצים, שיש לו בחורות יפות ובנות יפות. אני, שלחמתי ביום כיפור, פגשתי מפקדים, היחידי שלא שידר לעשות במכנסיים, דדו. עכשיו, תספרו לי שהוא גייס, הוא לא גייס. אני הייתי מחט כולי, בין 20, לא, בין 32. כאשר הוא הופיע ודיבר איתנו, אני לא אגיד שמות, כי פשוט לא איזה צור הזה, הופיעו מפקדים אחרים ושידרו לנו פאניקה. אני לא זוכר את השם של ההוא עם עין אחת, אמר שסוף בחורבן בית, משהו כזה. הגימור הזה, כן? חכם היה, הוא המציא וזה, ומה שהוא לא עשה, חורבן הבית הוא הודיע לנו. דדו לא, דדו שידר ביטחון. באופן אישי? הוא הודיע לך אבל? לא, זה לא באופן אישי, מה? לא, בקבוצה של מפקדים? כן! אתה, כשכל אחד חושב מה להגיד אחר כך, לא מקשיבים. סיפרתי לכם סיפור. אני, אלוף משנה, יוסי פלט, בן 32, יושב, על ידי יושב חד העין. ומשמאלי יושב הפרופסור, קציר. פונה אליו חד העין ואומר לו, מה רוצים מחיי? מה עשיתי? מה לא מבינים? מה תרמתי? אני כמחת לא מאמין שאני שומע את זה. אני אומר לעצמי, בטח לא הבנתי מה שהוא אמר. זה לא יכול להיות, זה אמיתי. דדו לא היה כזה. אז אתם תגידו היסטוריונים על דדו מה שאתם רוצים. דדו לנו שידר למפקדים ביטחון. דדו גרם לנו להילחם באמונה שיש לנו מפקדים. דדו, לא אחרים. ואני לא חבר של דדו. לא ביליתי עם דדו, אני לא בן גילו של דדו. אני אומר לכם את התחושה שלנו, המחתים. אם הייתם שואלים את יאנו, שהוא לא בחיים, הוא אומר לכם את זה, אורי אורי יגיד לכם את הדבר הזה. המחתים שהוא בשטח, לפחות ברמה הזאת, זו התחושה שלנו הייתה. ואני חושב שהיסטורית, אני צריך להגיד את זה, שאחרים יסבירו שדדו הוא אפס. בסדר, אז כל אחד חושב אחרת. בשבילי הוא היה צוק איתן, ולא תשנו את דעתי. ואני לא מכיר קנוניות דרך אגב. אין אף מנהיג שפה מכר את המדינה הזאת. אני מהמעט שלמדתי ולמדתי הרבה, אבל זה לא מספיק. היה הבנה, לצערי, הבנה, הסכמה, של המנהיגות הישראלית המצומצמת מאוד, שיהיה מה שיהיה, ישראל לא, לא תיתן מכה מקדימה. זה לא 30 שעות, זה מכה מקדימה. עכשיו, אני לא יודע, דרך אגב, אני יודע להעריך. אם חיל האוויר שלנו היה ניתן לו לבצע מכה מקדימה על ריכוזי האויב שם, מעבר לתעלה, ועל ההיערכות הסורית עם כל האמצעים שהם ריכזו, אני לא יודע להגיד איך זה משנה את המלחמה. ברור לי שזה משבש לצד השני את פתיחת המלחמה. הם נכנסו למלחמה הזאת, חבר'ה, בביטחון אדיר. ואל תספרו לי שהם ברחו, הם לא ברחו. הסורים שאני פגשתי ברמת הגולן, אולי זה סורים מיוחדים, אחרים ממה שאתם פגשתם. הסורים שאני פגשתי לא ברחו, הם הרגו את הלוחמים שלי.
הטנקיסטים שלהם הרגו את הלוחמים שלי, הם לא ברחו. אולי אצלכם הם ברחו. אצלי הם לא ברחו. אני לא יודע מה היה בתעלה הצויה, צריכות שכל המצרים ברחו. עברו את התעלה וברחו בחזרה, יכול להיות, לא יודע, לא הייתי שם. הסורים נלחמו כמו עריות. כמו עריות הם נלחמו. וזה רק נס, לא נס. זה נס שיש לנו חיילים כאלה, ומפקדים כאלה. בתל אנטר במובלעת, אמרתי לכם את זה, אני עם 14 טנקים, דיוויזיה עיראקית מתנפלת עליי. עכשיו, אני המטומטם שלא מפיק לקחים כמו מרבית מפקדי צה"ל, שלא למדתי כלום בחיים שלי כמו מרבית מפקדי צה"ל, מחליט ליישם את תורת הקרב, שאומרת, תמיד תשמור עתודה לבצע התקפת נגד. כל החטיבה שלי זה פלוגת טנקים, 14 טנקים. אבל אני מחזיק עתודה של 4 טנקים, מתוך 14. אלוהים יודע למה התעקשתי על זה, באמת אלוהים יודע. ואני קורא לגוזלן, מפקד הטנקים של 4 הטנקים האלה, אומר לו, גוזלן, תל אנטר, אתה יוצא להתקפת נגד על הדיוויזיה. הוא הסתכל עליי, הוא לא אמר. הוא הסתכל עליי ואומר, וואלה, זה התחרפן, תשתגע לגמרי. זה לצאת בתל אנטר, מי שמכיר את השטח, זה גבעה בפלטה ענקית. ואני אומר, רוצה לאגף של הדיוויזיה בשטח הפתוח, 4 טנקים, התקפת נגד על הדיוויזיה. והוא מבצע את זה. אחרי זה מספר לי שהוא חשב שאני דפוק בראש. עכשיו, מה זה הוא מבצע? מומה, כולם, אבק, מטוסים, זה. מגיעים 4 טנקים באגף של הדיוויזיה, לחלק האחורי, מתחילים לדפוק טנקים מאחורה, מתחילים לדלק טנקים עיראקים בחלק האחורי של הדיוויזיה, מפקד הדיוויזיה מבין שמשהו קורה והוא לא יודע מה, הוא עוצר את ההתקפה וחוזר אחורה. עכשיו, אם הם לא היו מתעקשים לעלות על הגבעה, לנושאים שני גדודים מימין ומשמאל, אנחנו לא היינו קיימים. אבל זה ביצענו מול הדיוויזיה עיראקית 14 טנקים. אנחנו המפקדים המטומטמים, שלא יודעים להפיק לקחים, שאנחנו כולנו טומטומים, ובכלל איך זה נעשה רמטכ"ל, ואיך אתה נעשה את המח"ט, כולנו אידיוטים. היו שניים שלושה חכמים, כנראה. אבל תשמעו, הלו, קצת פרופורציה. קצת פרופורציה. ואני באתי פה ברוח טובה, אבל גם לדעת ביקורת זה דעת להעביר ביקורת. זה לא כולם מטומטמים. מה פתאום? היו גם כמה חכמים שלא היו בפורומים כאלה, והם היו בצבא. לא כולם. החכמים לא נשארים בצבא, זה ברור. אז אני מציע, חבר'ה, ביקורת זה טוב מאוד. ואני אומר לכם, אני בא לשיחה של שעה איתכם. אני לא יכול לתאר בשעה. אז אני אמרתי לכם איך היה משחק מלחמה הזה. אז מזה להפיק שלא היו לקחים ולא עשו לקחים ולא קראו. אי אפשר בשעה לתאר 30 שנות שירות. אי אפשר. אני לא מסוגל. אולי מישהו מכם מסוגל. אני לא מסוגל. ואם לא הייתי מוכשר כמו שצריך, ולא הייתי לומד כמו שצריך, את ההתקפה של דיוויזיה עיראקית, לא הייתי יודע לנהל את הקרב הזה כמו שניהלתי אותו, ויצאתי ממנו כמו שיצאתי ממנו. ואני לא יוצא דופן בעניין הזה. היו לא טובים והיו לא מוצלחים, היו יותר מוצלחים והיו פחות מוצלחים. וזה אני אומר, כי חלק מהדברים שמשמעים, השמעתם פה היום, השמעת, מקוממים אותי. ומותר לבקר, וצריך לבקר. אבל צריך גם לדעת לעשות את זה, לא כולם מטומטמים, לא. אני לא מסכים להיות מטומטמים כולם. עכשיו לי כמה שאלות ובזה נגמור, כי עוד מעט מחר כבר. נשאלתי מתי הבנתי שיש מלחמה. אני הבנתי שיש מלחמה, כשאמרו לי שהמצרים, אני מגייס את החטיבה שלי במחנה עופר בירושלים, אני מח"ט חודשיים, שלושה, ומחזירים אותי מהבית ביום שישי, ב-10 בבוקר אני מקבל פקודה לגייס את החטיבה, ב-2 אחרי צהריים אני מקבל הודעה שהמצרים חצו את התעלה והסורים תוקפים מרמת הגולן, וברור לי שיש מלחמה. ואני עדיין בתחושה שזה המשך של מלחמת ששת הימים, כמו כולנו, לא הפקתי את המחשבה שמשהו קורה בצבאות האלה במהלך מלחמת ההתשה ודיברתי על זה. אני מבין שיש מלחמה, אומר לי מג"ד שנהרג אחר כך, גיא יעקובסון, מג"ד מילואים טנקים, אומר לי המח"ט,
עד שאנחנו נתגייס ונעלה לרמת הגולן, כבר תיגמר המלחמה, הסדירים בטח יעשו שם סדר. אני הבנתי שיש מלחמה. ואת השוק הראשון שחטפתי, סיפרתי לכם, שראיתי את הגברות עם החבילות והילדים, הבנתי שיש ברוך גדול. פליטים יהודים בארץ גדול, בארץ ברוך גדול. כשאני נוסע ל-NG, מתחיל לטפס יורים עליי, אני מבין שיש ברוך גדול. אבל אין לי ספק שאנחנו נצליח. יש לי ביטחון במפקדים שלי, במוסה פלט, יש לי ביטחון בפקודים שלי, יש לי ביטחון בטנקיסטים שלי, ואני יודע שאנחנו נצליח. אני לא יודע את גודל הבלגן. כשאני מגיע לרמת הגולן, לנובל, אלה, מקומות, יישובים הראשונים, בתוכם יושבים סורים. דרך אגב, הייתי בנוב, לא בנוב, מתחת לתל פארס, יישוב שישבו בו סורים שלושה ימים, כשהעפנו אותם משם, והם לא ברחו. רמת מגשימים, לא? מה? רמת מגשימים? לא, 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 יישוב אחר. הם לא ברחו. השתנו קוביות עד שסילקנו אותם משם. לא יודע, יכול להיות שאצלכם, יש קטעים שכולם ברחו. אצלנו ולא לא ברחו. למה דווקא אצלנו לא ברחו, לא יודע. נלחמו. אז הם מתו. נכון, אבל הם לא ברחו. ועשרות ההרוגים של החטיבה שלי זה לא בגלל תאונות דרכים. ממש לא. נכנסנו ליישוב שישבו בו הסורים, זה להגיד להם זכות הסורים. אמרתי, בטח פה הם עשו ונדליזם טוב. כלום, הכל עמד, בית ילדים, ראיתי שורה של נעליים של ילדים, כאלה נעליים קטנות, עומדות בשורה, לא נגעו בכלום. כאילו שלא היו בתוך היישוב, והם ישבו בתוך, בתוך היישוב הזה. תראו, צה"ל מפיק לקחים. אחד הדברים שאני הכי התגאיתי, ושקרא את זה בספר, אני כותב על זה, זה הפקת הלקחים מפיקוד צפון. והיינו עושים הפקת, ואני לא בו יוצא דופן. היו פחות טובים, ואני בטוח שהיו יותר טובים. לא היה מבצע אחד, אירוע אחד, שלא חתכנו אותו מלמעלה עד למטה. ואני חלק מהראי של הצבא שאתם מסתכלים עליו. צה"ל של אחרי ששת הימים היה צה"ל שכמו כל המדינה, שיכור לצערי, אני אומר את זה בצער רב, שיכור ניצחון, מלא ביטחון עצמי, והיה בטוח שעשרות אלפים יצרים שברחו בששת הימים, ביומיים שלושה הראשונים הם כבר התחילו לברוח, היינו משוכנעים שזה הצבא שנפגוש אותם תמיד, כמו שאמר חיים בר לב. מרגמה 81, אני לא יודע מה חיים בר לב עשה, מה או לא עשה, אבל אני יודע רק מה שפגשתי אנשים, איך הם השפיעו עליי. היו כאלה שהשפיעו רק לרע, ועדיף לא להגיד השמות שלהם. אם מישהו הופיע בעיניי כאדם חיובי, אני אגיד לכם את זה. הוא עליי במלחמת ההתשה, ישרה ביטחון חיים בר לב. ישרה ביטחון, הקשיב, יחשף את המגדים, שאל את דעתם, שינה דברים בגלל זכותנו. אם זה הפקת כלקחים, כן או לא, לא יודע. יום כיפור, חבר'ה, שוב פעם, דעתי, מותר לחשוב אחרת. אבל צריך גם לדעת את זה לקבל. בעיניי, אין שום כישלון מודיעיני. איזה כישלון מודיעיני? מה לא ידענו שמדינה צריכה לדעת שהולכת להיות מלחמה? שמישהו יסביר לי על דבר אחד. הכל ידענו, ריכוזי הכוחות, ריכוזי אמצעי הצליחה. אז הקדמת מטוסים לשדות קדמיים, פינוי הרוסים מרוסיה, ממצרים ומסוריה. מה לא ידענו? איזה כישלון מודיעיני. כישלון של עצמנו, שחשבנו שהם לא יעיזו, ואם הם יעיזו, אנחנו ננפנף את just like that. כי הם יברחו כמו בששת הימים, והם לא ברחו. אני אגיד זה 10 פעמים, הם נלחמו. והם נלחמו, ומה שהצלחנו לעשות, אם הצלחנו עם 14 טנקים לתקוע דיוויזיה משוריינת, סימן שאנחנו טובים, יש לנו יכולות, יש לנו נכונות, ויש לנו נחישות לבצע את המשימות שלנו. ואם לא היה לנו את זה, אני לא הייתי עומד פה ומדבר אתכם, כי לא הייתי בחיים. ואני חוזר על זה, זה 14 טנקים מול דיוויזיה משוריינת. אם לא היינו טובים, לא היינו עומדים בזה. מה זה, הם ראו אותנו והם שמעו שאנחנו זה והם החליטו לסגת? לא!
העיראקים התכוונו להגיע לרמת הגולן, ומי שעצר אותם זה 14 טנקי צנטוריון מדגם בנזין. וזה עם התקפת נגד על הדיוויזיה, עם 4 טנקים, בניגוד לכל התורות הצבאיות. תלכו לכל בית ספר בעולם. תגידו, 14 טנקים על גבעה מול דיוויזיה של 120 טנקים ועוד 100 נגמ"שים, התקפת נגד עם 4 טנקים מתוך ה-14, אני יודע מה תהיה תוצאה בכל בית ספר בעולם. ואנחנו הצלחנו, אורי, למרות שאנחנו אידיוטים מטומטמים ולא מבינים ולא מפקים לקחים. למרות כל הטמטום שלנו, הרשעות שלנו וחוסר הנכונות של נפיק לקחים, עשינו את זה. ואני מאוד בריק בביקורת שלו, גם ביקורת שדעת איך להציג. ואני לא מבטל את הביקורת של בריק. אבל צריך לטפל בביקורת הזאת, ולצערי עליו, לא מטפלים בזה כמו שצריך. והעסק בין בריק לרמטכ"ל הקודם כבר הפך בכלל לזה, הוא אמר לי, הוא כן אמר לי, הוא העליב אותי, הוא פגע בי, הוא לא דיבר איתי. זה הולך, אז בכלל לכיוונים שחבל שזה הולך. ממש חבל שזה הולך, אבל אני מכיר את בריק, אני מניתי אותו מפקד אוגדה, אני סיפרת לך זה שמניתי אותו מפקד אוגדה. והיה מפקד אוגדה בסדר. היה מפקד אוגדה בסדר. לגבי חיל האוויר, אני, מה שאני יודע, אני יכול לדבר על מה שאני יודע, מה שאתם יודעים יותר טוב ממני. אני יכול רק לקנא בכם. לפי מיטב ידיעתי, על פי כל מה שאני חקרתי וחקרתי, ולמדתי, ונפגשתי עם אנשים, אני לא בטוח שהרבה מכם נפגשו עם ראש אגף מבצעים בצבא המצרי ביום כיפור. אני נפגשתי, כי אני לא חוקר, זה לא מעניין אותי, ואני לא מפיק לקחים. אני נפגשתי עם רמ"ח מבצעים של צבא מצרי, ג'נרל זיאד אל זיאד שמו. מישהו צריך לחקור, תבדקו שאני צודק. ישבתי איתו ודיברתי איתו וניסיתי להבין את הצד שלהם ולהסביר לו את הצד שלנו. למה עשיתי את זה? כי זה לא מעניין אותי ואני לא רוצה להפיק לקחים. ובכלל, מה אנחנו? ואתה שומע את הצד שלהם, איזה מוטיבציה הם בנו במצבה המצרי. דרך אגב, אני אמצתי חלק מה... לא חלק, דבר אחד, משזלי. שזלי החליט למצוא דרך להעביר את הרוח המפקד לאחרון החיילים. ובאותו רמטכ"ל למצרים, כולל יום כיפור, עד שהעיפו אותו, הוא אחד, חודש, חודשיים, הוציא איגרת שמגיעה לכל חייל בצבא מצרים, שהוא חתום עליה. ומסתבר שזה משפיע על חיילים, זה... מה אתה מקבל איגרת מהרמטכ"ל בצורה שיטתית? על היעדים שלנו, מטרות שלנו, הצבא שלנו, איך צריך לבדוק. אימצתי את זה בפיקוד צפון. אני על כל ביקור שלי ביחידה הייתי מוציא כזה נייר שיורד על דרמת מפקדי הפלוגות. וחייבת להחזיק תיק, לא רק שאני מבקר, אם מבקר בפלוגה א' בגדוד 82, סיכום הביקור שלי הולך לכל הפלוגות בפיקוד. שילמדו אחד מהשני, למה צריך כל אחד ללמוד רגע? על הבשר שלו. לי אין ספק שאם חיל האוויר היה מופעל כמכה מקדימה, יש סיכוי סביר, לא יודע להוכיח את זה, אבל יש סיכוי סביר שפני המלחמה היו אחרים. אני לא יודע להוכיח את זה. אבל אני אומר, בהבנה שלי, בניסיון שלי, יש להניח שיש סיכוי שהפתיחה הייתה, שהמלחמה הייתה אחרת והתוצאות היו אחרות. הסיבה שזה לא נעשה, הייתה הבנה בין הדרג המדיני הבכיר, בלי ידיעת הצבא, גם בלי ידיעת הממשלה, מרביתה, שבשום מקרה צה"ל לא יוצא למתקפה מקדימה, לא תהיה מכה מקדימה. ואז שילמנו על זה. עכשיו יש ויכוח. כן, דאדו רוצה לגייס הרבה מילואים, אומרים לו לא, כי שלא יאשימו אותנו. שלא יאשימו אותנו שיזמנו פה מלחמה. אני מקבל, זה השטות, יכול שדאדו יכול לפוך שולחן. זה כמו שלא יזוז הטנקים בסיני. שובך יונים, יש שובך יונים קטן, שובך יונים גדול. את 401 לא יזיזו. שמה זה יתפרש שאנחנו הולכים לבצע איזשהו מהלך. תשמעו, אם יש לנו את כל הידיעות שבעולם, ואני חוזר ואומר, היה לנו את כל מה שצריך לדעת. אבל היה לנו מספיק ביטחון שיעיזו, אנחנו... לחרפש את העסק הזה צ'יק צ'אק. אני חושב שיש המון דברים בצבא שצריך לשנות.
והמון דברים נשנו. אבל חבר'ה, אני אומר לכם, אני כבר 30 שנה משוחרר דרך אגב. אני כבר יותר זמן משוחרר ממה שהייתי בצבא. לפעמים אני בא לצפון, אז אומרים לי, אלוף פיקוד צפון, אמרתי, אולי, אני 30 שנה משוחרר, אבל השתגעתם. זה קומפלימנט, כאילו שאומרים לזה. סימן שהשארתי איזה... השארת מה? איך אומרים שירי נרם? קוליס, השארנו... השארת קוליס עמוק. השארנו קוליס, קוליס, קוליס מאחורה. אל תגידו על צה"ל שהוא לא צבא מקצועי. תגידו על צה"ל שהוא צריך לתקן ליקויים פה ושם. אל תבטלו את צה"ל שלנו, אין לנו צה"ל אחר. גם בסדנה הזאת אל תעשו את זה. זאת ההצעה שלי, תעשו מה שאתם רוצים אחר. אל תעשו את צה"ל לא מקצועי, צה"ל זה, דדוק זה, הוא זה. מה זה, חבורת ליצנים פה מגינה על המדינה? לא היינו פה אם זה האמת. פשוט לא היינו פה. לא הייתה סדנה. אם כולם היו אידיוטים מטומטמים, לא מוכשרים, לא מפיקים לקחים, לא היינו פה. גם לא הסדנה הזאת. אז ביקורת צריך. אבל במידה ולא להגזים. היה גנרל אירופאי אחד שאמר אמר לך שאנחנו בונים עליכם שאתם תפתרו את הבעיה, לא? תשמעו, מישהו שאל אותי על המשחק מלחמה מעלומה. תראו, אני לא יכול לתאר לכם משחק מלחמה שמתנהל חודשיים בשיחה של שעתיים. אז אני מביא את ה-highlight, כי אני חושב שזה חשוב להגיד שהצגנו תוכנית סליחה מצרית עם מודיעין טכני, זה מה שאתה שאלת. בתגובה של בר לב הייתה, אני מרגימה, זאת הייתה השחצנות שלנו כתוצאה מששת הימים. וזה תשוב. אבל היה דיון, היו שם כמה שעות של פגישות, באמת, היו דיונים והיו ויכוחים. לא נתבקשתי לבוא ולספר לכם משחק מעלומה שנערך במשך חודש וחצי על כל הדיונים, והייתי מספר לך, אבל לא זה מה שהתבקשתי. אז לקחתי את זה כדוגמה למה קרה לנו כתוצאה מששת הימים שהביאו אותנו ליום כיפור, באיזה תחושה חיינו. והפקת הלקחים של ששת הימים הייתה שגויה, היא הייתה קיימת והיא שגויה. כי חשבו שחיל האוויר והשריון יפתור את הכל. ומה זה קשור לגרמני הזה או אחר, הבליצקריג שהם עשו, מה זה קשור לעניין? קראנו, אני עשיתי עבודה בפום, בצבא האידיוטי הזה, שלא מפיק לקחים. אני מתבקש לעשות עבודה בפום, אתם יודעים על מה? על קרבות רומל באפריקה. למה? כי אנחנו אידיוטים, לא מעניין אותנו כלום, לא לומדים כלום, לא מזיקים עם לקחים, לא יודעים מה קורה בעולם. נתבקשתי לי, סגן אלוף יוסי פלד, לעשות עבודה על קרבות רומן באפריקה. למה? כי הצבא רצה ללמוד גם ממה שקרה שם, לא בגלל שצריך לדעת על נשותיו שהוא החזיק מהצד שם. לא זאת הייתה הסיבה. רצו לדעת מה אנחנו חושבים, יכולים ללמוד מקרבות רומן באפריקה. אני עשיתי עבודה. על רומל באפריקה, וקיבלתי את אפילו ציון טוב. משל. קיבלתי ציון טוב על זה. כי הם לא הבינו מה שאני כותב, אז קיבלתי ציון טוב. זה אני אומר בצחוק. אבל עכשיו לעצם, מה זה מודיעין טכני? כשאני אמור לייצג כאילו את הצבא המצרי, ואני אומר, הבאתי מודיעין טכני, אני לא יודע להביא את המוטיבציה עכשיו של מפקד הפלוגה המצרי ושל המג"ד המצרי. זה, אין לי את היכולות האלה, וגם זה אפשר לעשות עבודות. דרך אגב, כשאתה ברמות הבחירות, אני אומר לך בפיקוד, היה לי ניתוחי אופי של מספר מפקדים, גם סורים וגם של החיזבאללה, ואני מניח שגם התמונה שלי הייתה מונחת שם, אצלם, לפחות של החיזבאללה אני יודע. כי כשחטפנו את אחד השכים, בהיותי בצפון, אז פגשתי אותו בתחפושת. ישב איזה לא חשוב, באיזשהו מתקן של השב"כ בצפון, ניגשתי לפגוש אותו, השב"כ לא כל כך אהב את זה בסוף, הלבישו אותי בכל מיני תחפושות, ושם דיברנו, בסוף אני אומר לו, אתה מכיר גנרלים ישראלים? הוא אומר, זה וזה וזה, הוא אומר, כן, גם יש אחד בצפון, יוסי פלד. עכשיו אני, נשבע לכם, אני שואל את עצמי, הוא משחק איתי, הוא מכיר אותי, או שהוא עושה את עצמו שהוא לא מגן? שלא מכיר אותי. הטכני שעשינו זה לקחת נתונים
יכולת טכנית, זו הגדרה נכונה, כמה זמן לוקח להקים גשר GPS 8? 6 שעות. כמה זמן על גשר כזה עוברת חטיבת טנקים? 24 שעות. זה נתון. עכשיו, אני לא יודע להגיד להם אם החטיבה המצרית במורל גבוה, מורל נמוך, זה לא יכלתי לי. כי יוצאים למלחמה לא רק עם ניצולים טכניים. אחד הדברים היא ש... מה זה מנהיגות? מנהיגות זה בעיקר להניע את האנשים להזדהות עם מה שאתה עושה, שיהיו שותפים לעשייה שלך ושיאמינו שאתה מוביל אותם בדרך נכונה. את ההכשרה אני קיבלתי בקיבוץ נגבה. בכיתה י' י' א' י' ב' הייתי רועה צאן. היה לי 400 כבשים, זה עדר גדול. ולמדתי להוביל אותם, הם היו הולכות אחריי לאן שאני הולך, גם הם הולכות. זה מה שצריך לעשות מנהיג, להוביל את העדר, ושלא יעלה העדר על שדה דורה. דורה, אתם יודעים מה זה דורה? כי אם כבש אוכל את דורה, היא מתנפחת והיא מתה. אז צריך גם להיות מנהיג שתוביל את העדר אחריך, אבל למקומות הנכונים, לא למקומות האסורים. במשחק מלחמה זה הכל נתונים טכניים, כי את הצד הנפשי, המורלי, על הערכה לפיקוד, האמון בפיקוד או לא, אני לא הייתי מסוגל אז להציג את זה, גם לא הייתי כלים, לי לא היו את הכלים לזה. חשבתי שאני בא לחצי שעה, זה היה ארוך. עכשיו, תראו מי פום. מה? חצי שעה זה סגנון פום או סגנון צהל. גומרים דיון בחצי שעה. כשעניתי בפום, מפקד פום שלי היה מוספרת. נגמרה מלחמת ההתשה, היה לי, היה בן שלי, הבן 5, הלכתי, סחבתי אותו על הידיים, והייתי במטה הכללי, לא זוכר אפילו למה. ובא אליי מולי הרמטכ"ל חיים בר לב. מסתכל עליו, אני יוסף, זה הבן שלך, אני לא כן. הוא אומר, תקשיב, אתה הולך עכשיו להיות חניך בפום, אחרי תקופה קשה בסיני, תלך, תבלה, תעשה חיים, תנוח. אמר הרמטכ"ל, אני חייל ממושמע. אולי לא חכם, אבל ממושמע. אני מגיע לפום, הוא ספר לפקד פום, פום מחולק לעונות, עונה א', עונה ב', עונה ג'. עונה א', אני כמעט לא מגיע, אני הולך לשחק באולינג, מטייל בשפת הים בתל אביב, מסתכל על הציצים של הבחורות. נגמר עונה א', קורא לי מוסה פרץ, יש בסוף העונה מפקד פום מחלק ציונים לכל חניך, קורא לו שיחה איש. קורא לי מוסה, אומר לי, זאת לי ציון בשבילי, זה היה בושה גדולה. את פום גמרתי א' ב', אבל בעונה הזאת הוא אומר לי שאני לא מתמיד, אני לא בא לשיעורים, קיבלת ציון ג'. ורק זה היה כמו שהעולם נפל לי על הראש. והוא אומר לי, שמע, אם לא תשתנה ולא תתחיל ללמוד, אני אומר לו, מפקד, הרמטכ"ל פגש אותי ואמר לי שאני בא לפום לנוח, לבלות. אז מוס מסתכל עליי ואומר לי, תלך לבקש ממנו שייתן לך ציון. אצלי לא תקבל ציון אם לא תתחיל לעבוד. אז לקחת עצמי בידיים. ולמדת עבודה. בעונות האחרות כבר עשיתי פודל. השתתפתי בדיונים של החצי שעה. אל תבין אותי לא נכון, אני חושב ש... יש המון מה לעשות בזה, המון המון. תמיד היה, גם בתקופתי. היה המון מה לעשות. איך אמרתי? אותי מפחידים, החוכמולוגים מפחידים אותי. כשבא רמטכ"ל ביום התמנותו כמו אהוד ברק, ואנחנו ביחסים טובים. היום, פעם לא היינו ביחסים טובים. גם אורי כבר איתו ביחסים טובים. גם הוא לא היה פעם איתו ביחסים טובים. כשבא הרמטכ"ל ביום הראשון מודיע, אני רוצה צבא קטן וחכם, אני מבין מיד שיש ברוך. הוא שייך לקבוצה של הפרדסים שלא יוצא שם תפוח. כי דברו מפה עד הודעה חדשה, מילים, להתקנא בהם. אבל לעבוד איפה שיש יבלות וזה, ואני בעד, קודם כל אני בעד לעשות, ושהתוצאות יהיו טובות. וזה לא נוגד את מה שאורי אמר, שחשוב התהליך. אני אומר, אני בתוצאות, ושנעבוד בשביל התוצאות, העבודה זה התהליך, וחשוב שהתוצאות יהיו טובות. כי אם יש תהליך מצוין ואין תוצאות, וגם זה קורה, צריך לבדוק את עצמנו, למה זה קורה? צריך לבדוק את עצמנו, למה זה קורה? לחיל האוויר, תשמע, בזה אני מסיים. כשהייתי אלוף במטה הכללי, אני הייתי הירוק היחידי
שתמך בתקציבים הגדולים של חיל האוויר, בהבנה שהזרוע האסטרטגית האמיתית של מדינת ישראל זה חיל האוויר. מה זה זרוע אסטרטגית? היא יכולה להגיע רחוק יותר מכל אחד אחר, מהר יותר מכל אחד אחר, ובעוצמות אחרות. אבל אחרי המלחמות, חיל האוויר לא יכריע, וגם האירופאים, תקשיב לי, חיל האוויר, לא, זה ברור. גם האירופאים. בואי, אני גם בסיירת הייתי. עזוב, סייר זה לא... צריך לבוא ולערוב את ה... ירון, ירון, ירון. תשמע, אני באמת סייר, ירון. כן. הסיבה שאנגליה לא נכבשה, כי הגרמנים לא היו מסוגלים לחסות התעלה. הסיבה שהכניעו את הגרמנים זה שהאמריקאים והאנגלים בנו כוח שמסוגל לחסות התעלה, לא בגלל חיל האוויר, ושמה כשהתחילה הנחיתה היבשתית, היא התחילת הסוף של המשטר הנאצי. לא הפצצות של מינכן ולא של ברלין, היה שם הרס. הרימו אלפי מטוסים, דות הברית. זה לא הכניע את הנאצים. הנחיתה, הפלישה לצרפת, התנועה צפונה לברלין, ומקביל מזה הרוסים ממזרח לברלין, זה הכריע את המלחמה. שום מטוס ושום טיל. ומה את יפן הכריע? מה? אני אמרתי לא, שאני מדי... אני שואל את יפן, מה הכריע? לא, אני אמרתי, אני לא מדבר על נשק לא קונבנציונלי. אם רוצים לדבר על נשק לא קונבנציונלי, זה סיפור אחר, שדה אחר, לא דיברנו על זה. אם אתם רוצים להגיד לי, אם אפשר להכריע מדינה עם נשק לא קונבנציונלי כמו יפן, בלי ספק. בלי ספק. אם משתמשים בנשק לא קונבנציונלי, לא צריך לו טנקים, לא צריך מטוסים, לא צריך כלום. אבל זה סיפור אחר. יוסי, אבל היפנים רצו לי... שומעים את זה, מי ש... בלי עליונות אווירית, אולי יכול להגיע לנו...